לך כל כך חשוב לבוא לפה ולהגיד לכולם, אני שמאלנית? כי שואלים אותי על מה הסרט, בעיניי זה סרט השמאלנית שעברת לגור בהתנחלות. אם אתה עובר יום-יום בשער ורואה 200 פועלים פלסטינים בשער, אז בפעם ה-30 אתה כבר נהיה אדיש לזה. אין לי אמפתיה לצד השני. למה? זה לא יכול להיות שהערבים חיים כאן כאילו שזו האדמה שלהם, ואנחנו כאילו חיים בפחד. אם זה שלנו, אז זה שלנו. נגיד אני מביאה אותך לאמא שלי עכשיו הביתה, בתור. תכירי את החבר החדש שלי. נו? נער גבעות בעברו, אצלנו זה נחשב לקונטרוורשל. יותר מגרוש עם 4 ילדים במשמרות שלו? כן. הפסקתי ללמוד כי גיליתי את הגבעות, ויש חבורה של ילדים שגרים לבד על הר. עוברים חיילים, אומרים לך, בוא נעד משוגעת. ואני יושבת כל הלילה עם הסכין. הוא רץ אליי ודקר אותי פעם אחת, ובאמת לא היה נראה מחבל. שתי משלחות באו לסולחה וקיימו תפילה, זה היה מרגש מאוד. אצלי על השטיח, על הוואקבר. זה לא משנה כמה שמאלנית היא. כאילו, מה את חושבת, שהערבים לא ישנאו אותך בגלל שאת שמאלנית?